אני בוודאי אינני אדם שקולו איננו נשמע כאן. ואחד מן הדברים שהם הנושאים לשיחות האלה, שלא אני יוזם אותם, אלא אנשים באים אליי. אחד הנושאים זה עניין הסירוב לשרת בשטחים הכבושים. ובעניין זה פונים אליי עשרות ועוד עשרות, אני חושב שזה מצטרף למאות. והם יהודים. שהם שמעו את זה, לא רק שהם, הדברים האלה ידועים בכלל, וידועים בכל העולם, כן? ידוע באוסטרליה וידוע בנורווגיה. שבשטחים אנחנו משתמשים בעינויים, על פי היתר שניתן על ידי יצור אנושי, אשר עד לפני 3 שנים היה נשיא בית המשפט העליון במדינת ישראל. זאת אומרת אישיות שהיא למעשה מכובדת יותר מאשר נשיא המדינה וראש הממשלה, והוא בפירוש נתן היתר להשתמש בעינויים כדי לסחוט הודעות משבויים ערבים. ואתם מבינים עכשיו מה פירוש המילה יודו-נאצים? מי טוען משהו? אין זה מדויק שאתה אומר... רגע. כן, לנדאו, כן. אשר מתיר להשתמש בלחץ פיזי מתון. זאת אומרת שיש יודו-נאצים. יש יודו-נאצים. זה מזעזע אותך? זה לא מזעזע אותי, לא, אני קובע עובדה. אני הגבעתי את כולי רק מפני שיש בני אדם שאינם יודעים את הדבר הזה, ולכן צריך להשמיע את זה באוזניהם בקול רם. שיש יודו-נאצים. אתה אומר את זה מכיוון שבאמונה שלמה אתה מאמין שזה ככה, אתה רואה שזה ככה, או זוהי פרובוקציה? אני רואה שזה ככה, כן, אני רואה שזה ככה. שמשלים עם הכיבוש, משלים מדעת או שלא מדעת עם הרצח. היהודים ערבים. אבל הוא לא יחיה זמן רב בגללכם. אם השלטון האמריקני בדור שעבר ביצע את הרשעות המטופשת, הטיפשות המרושעת הנקראת וייטנאם, והיום הלוא כל אמריקה מכירה בדבר הזה, כל אמריקה מכירה בדבר הזה, שזה היה רשעות מטופשת, טיפשות מרושעת, שעם זה שלחו מאות אלפי חיילים אמריקנים שם, ו60,000 חיילים אמריקנים נהרגו שם. והיום לא תמצא אדם באמריקה שיכול להסביר לשם מה. שותפים לדבר הזה היה גם יהודים. למשל, רמה ראשונה, האדון קיסינג'ר.
אם השלטון האמריקני בדור שעבר ביצע את הרשעות המטופשת, הטיפשות המרושעת הנקראת וייטנאם, והיום הלוא כל אמריקה מכירה בדבר הזה, כל אמריקה מכירה בדבר הזה, שזה היה רשעות מטופשת, טיפשות מרושעת, שעם זה שלחו מאות אלפי חיילים אמריקאים שם, ו60,000 חיילים אמריקנים נהרגו שם. והיום לא תמצא אדם באמריקה שיכול להסביר לשם מה. שותפים לדבר הזה היה גם יהודים. למשל, רמה ראשונה, האדון קיסינג'ר. הוא אחראי למעשה, שנהרגו שם רבבות אמריקנים ומאות אלפי וייטנאמים. אבל כאן לא תוכל להאשים את העם היהודי, משום שהוא פעל כפוליטיקאי אמריקני, לא כפוליטיקאי יהודי. לעומת זאת, אם אצלנו, לא ניקח דברים שנתפסנו בדברים האלה, לפני, לפני חודש או חודשיים, נערה ערבייה בת 19, שהיא, לא כל סביר, חברת פתח או משהו מעין זה, נתפסה, היא נתפסה במאסר, ומחזיקים אותה באזיקים, יומם ולילה, כן. אין שום טעם בדבר הזה, זה מה שנקרא הלחץ הפיזי המתון, מחזיקים אותה נו, היא הרה וקראה ללדת, ואסור להוריד את האזיקים מידיה, והיא ילדה את הילד כשידיה באזיקים. וזה אחראי העם היהודי. תראה, המקרה הזה כשלעצמו, כשמתפרסם בכל העיתונות, מספיק שעליו יאמר מה שאמר ירמיהו, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח. זה לא היה מדיניות היום של ממשלת ישראל מכפישה את שמו של העם היהודי? כן, לכן אמרתי, אני אמרתי את זה. הפסוק בירמיהו, ונתתי עליכם חרפת עולם וכלימות עולם אשר לא תשכח. העובדה שהאדם הוא אזרח במדינה, פירוש הדבר הזה שהוא איננו חופשי. אבל אנחנו מכירים שזה הכרח שאי אפשר להימנע ממנו. שאין אנחנו יכולים להתקיים בצוותא, אלא במסגרת של חוקים שיש מנגנון שמקיים את החוקים האלה. ולכן השאלה הגדולה היא האימות בין שני הדברים האלה. מצד אחד, הערך של האדם כאינדיבידואל, אשר למעשה, מבחינה עקרונית, שולל הצדקה של כל שלטון על האדם, שלטון על האדם, כל שלטון,
והעניין של השלטון שהוא הכרחי בכדי שבני אדם יוכלו להתקיים בצוותא. זאת היא הבעיה הפוליטית. הבעיה הפוליטית. וכל השיטות הפוליטיות השונות, וכל הפרוגרמות הפוליטיות השונות, וכל החוקות השונות, הם כולם ניסיונות שונים לפתור את הבעיה הזאת. משמעותה של הדמוקרטיה היא לצמצם את סמכות השלטון עד למינימום ההכרחי. המינימום הזה עדיין הוא גדול מאוד מאוד. אז אולי שורש הבעיה שבכלל מדינה עלה להתעסק בבעיות מוסריות וערכיות. בדיוק, זאת עמדתי, אבל זה התכוונתי כשאמרתי לצמצם את סמכות השלטון עד למינימום ההכרחי. עד למינימום ההכרחי. מדינה איננה עוסקת בערכים, אלא רק בצרכים. בצרכים הכרחיים. רק מדינה טוטליטרית עוסקת בערכים. וזה למשל מדינה של היטלר, שהייתה מושתתת על ערך. מדינה דמוקרטית איננה מושתתת על שום ערך. גם המדינה של סטלין הייתה מושתתת על ערך. שלטון המפלגה הקומוניסטית. מדינת ישראל מושתתת על ערך? מדינת ישראל היום אינה מושתתת על שום ערך. אלא אם כן, כבר הערך הזה שלטון יהודי אלים על כל ארץ ישראל, כן. נכון? על ערך, כן, זהו הערך. זהו הערך. אני מתקן את זה שמעתי אינה מושתתת על ערך, היא מושתתת על ערך. הערך הוא קיום השלטון היהודי האלים על הארץ כולה ועל העם האחר הנמצא בארץ הזאת. זה התוכן הערכי של מדינת ישראל היום. למען הערך הזה מקריבים קורבן. מה הקורבן? הבריאות, החינוך, קליטת עולים, כל זה מקריבים למען הערך של קיום השלטון שלנו על השטחים הכבושים. יש אפשרות בכלל שפוליטיקה תהיה מוסרית? הקטגוריה של המוסר תופסת לגבי יחסים בין בני אדם. המדינה איננה אישיות, המדינה איננה אדם. ולכן בכלל הקטגוריה של מוסר איננה יכולה לחול על יחסים בין מדינות. כי ברור שיש לי, כמו שיש להרבה אנשים, תפיסות מסוימות על טיב היחסים בין מדינות, שרצונם להיות יהודים אין תוכן אחר ליהדותם, מלבד הסמרטוט הצבעוני המחובר למות, מדעי הצבא והפעולות הנעשות בשמם של סמלים אלה, מחוץ לגבורה קרבית ולשלטון אין תוכן אחר ליהדות. עכשיו מתגלם הכל במדיניות ובמנטליות יהודו-נאצית.
במליאת הכנסת התקיים הערב דיון על ההחלטה להעניק לפרופסור ליבוביץ' את פרס ישראל. חברי כנסת מסיעות אופוזיציה כינו את הפרופסור ליבוביץ' בשמות גנאי שונים. מה מצטטים האנטישמים? את פרופסור ליבוביץ' מצטטים כהצדקה לעמדתם. פרופסור ליבוביץ', ששרת החינוך כינתה אותו המוכיח בשער, אינו אלא דמות